back in ETV. היי לכולם, כיף שאתם איתנו בבלקוני תל אביב. אנחנו פה על הגג של סטודיו נעים, ממש כיף פה. אנחנו עם נטע ויינר, מה שלומך? שלום, טוב, שלומך? מצוין. איזה שיר תנגנו לנו היום? השיר הזה נקרא חוזר. מצוין, יאללה, חוזר, בוא נשמע אותו. נטע ויינר. שפיר אל נחמת המחשכים לבערות וללחות פה בפינה ברחוב שפר כובד הקיום מחפיר בפנים שוב מחכות לי על התא וגם נוחות דצמבר על השוק נפל כבד סופית הבהיר אין תרופה לעייפות לשיעמום להתקרחות קרפיון שחישוק פץ מהמבט אל תוך הסיר מבטל את החוזה ומבטר על השליחות אני חוזר בעיניים עצומות בלב קטן שבות חוזר אל חבל התלייה, אל חבל הטבור אני חסר לנחמות חלל הרחם בריצה עזלו לי כבר מזמן כל הסיבות להתגבר אל מעבר לירחיים לתנומה גלעד יצא אל החום שלי מפניה לעומק הבאר ראיתי מה יש לכולכם פה להציע כבר שנים על כל מה שמעבר לנרתיק אני מוותר נכון שאתם לא הבטחתם לי כאן של שלוש שנים מעולם לא הבטחתי לכם אני להישאר אני חוזר בעיניים עצומות בלב קטן שבור חוזר אם לא אל חבל התלייה אל חבל הטבור בחשכת המבוך התגמד כל עניין באישה בקניין מול הצורך העז לחזור ולכרוך כמו חוט השני את אותה שיליה משפלות הקודקוד עד למרום סוליה משריד ארגונות מעוות מבליה מדשדוש ההיות דעיכת תיליה סורו מדרך אין בי חרטה שז חדר היולדות מול רופת השחיטה בין קברן מיילדת לסבתא כמותה לא נשאר לחבות את האור עוד דקה אני רץ כי גמלה בתוכי החלטה אין מנוס מלהפוך שוב סדרי המלטה במרכז אור הבטן בוהקת שריטה מזכירה כי כולי שארית של פלטה אני חסר וואו, איזה מדליק, נטע. תודה, זה היה נעים, גם לנו. זה היה כיף גמור. בואו, תציג לנו את ההרכב המדליק, ונתחיל מפה. ממש פה זאת ענבר מיליקובסקי, על הפסנתר. כן, לגמרי. זה סתיו ליפיץ, על הקסם והטופים. יוהנה ריטמולר, על הכינור.
רועי חסון שם על הכפתורים. מדליק. אז אלבום בכורה? נכון, כך מסתבר. אלבום סולו בכורה, איך קוראים לו? הוא נקרא בזכות השיבה. בזכות השיבה, זה שם מעניין, לאן אתה שב? כן, אני גם שואל לפעמים לאן אני שב. זה מדבר על שיבה ועל זכות, והשיר הזה ספציפית מדבר על שיבה אחת, שהיא המזעזעת והנפלאה מכולם, והיא השיבה לאימא. השיבה לאימא, יפה. אתה בעצם חבר גם בהרכב שנקרא סיסטמלי. נכון מאוד. וזה אלבום סולו שלך, מה ההבדל, מה קורה בסיסטם, מה קורה פה, מה... הסיסטמלי הם אחיות ואחים שלי כבר הרבה זמן, ויש הרבה מאיתנו, זה שבט קטן, ופה התבשלו חומרים שהם הרבה יותר אישיים, וזה המקום שלהם. יופי, מדליק. אז מה קורה הלאה? מתי יוצא אלבום? מתי משיקים אותו? אז אנחנו משיקים אותו. ב-25 לפברואר, זה יוצא ט' ז' באדר א', השנה בתיאטרון תמונה. אז 25 בפברואר, נטע ויינר משיק את אלבום הבכורה שלו, ט' ז' באדר א', תודה רבה לך. תודה לכם. תודה רבה שהייתם איתנו, בלקוני TV, נתראה בפעם הבאה, yes. להתראות.